מחלת גבהים עלולה להתפתח כבר בגבהים של 2,500-3,000 מטר. התסמינים מתחילים לרוב 12 עד 24 שעות לאחר ההגעה לגובה, והם יכולים להחמיר עד למצבים מסכני חיים המחייבים טיפול מיידי. כל המידע על מחלת גבהים בסרטון הבא. מחלת גבהים יכולה להתפתח כבר בגבהים של 2,500 עד 3,000 מטרים. התסמינים כוללים כאבי ראש, בחילה, הרגשה לא טובה, הפרעות שינה וקוצר נשימה. בשינה התסמינים עלולים להחמיר מאחר ועומק הנשימה והקצב יורדים. אז מה הגורם למחלת הגבהים? קיימת בגברים ירידה ברמת החמצן באוויר הנשאף, ולכן בכל נשימה אנו שואפים פחות חמצן, ופחות חמצן מגיע לרקמות. מחלת גבהים עלולה להסתבך, והתסמינים עלולים להחמיר עד כדי חוסר קואורדינציה, חוסר יציבות, בלבול, בצקת מוח, קוצר נשימה, עד כדי בצקת ריאות וגם מוות. ולכן עלינו להשתדל להימנע מלפתח מחלת גבהים. אז כיצד ניתן להימנע? קודם כל, עלייה הדרגתית בגובה היא מאוד מאוד חשובה, ולכן אנו ממליצים לא לטוס בבת אחת לגובה רב. ההמלצה היא בגובה 2,500 מטרים לנוח מספר ימים לפני המשך העלייה בגובה. מומלץ לישון כ-300 מטרים מתחת לשיא העלייה בגובה. כמו כן מומלץ להימנע מעישון, אלכוהול ושימוש בתרופות לשינה או להרגעה, מאחר והן יכולות לדכא את הנשימה. כיצד נטפל במחלת הגבהים? תמצית הטיפול במחלת הגבהים היא באמת, כאשר מופיעים תסמינים, היא עצירה בהמשך העלייה, ובמקרה הצורך ירידה בגובה ומתן חמצן בריכוז של 100%. כאשר המחלה קלה ניתן להסתפק בתרופות נוגדות כאבים, אך כאשר התסמינים הם קשים יותר, מומלץ לרדת במספר מאות מטרים ולנוח מספר ימים לפני עלייה מחודשת בגובה. כאשר מדובר בתסמינים קשים, מומלץ לרדת לפחות 600 עד 800 מטרים, לטפל בחמצן ובתרופות הניתנות לטיפול בבצקת ריאות ובבצקת מוח. לסיכום, ניתן למנוע את מחלת הגבהים, שעלולה להיות מחלה קשה ואף להוביל למוות. חשוב להקפיד על הכללים ולקבל הנחיות בכל מרפאות המטיילים שפזורות ברחבי הארץ. אם נשמור על הכללים, נוכל לחזור בריאים ושלמים מהטיולים.